שלום, תודה. זה עובד? אוקיי. אוקיי, תודה על הסבלנות. בואו רק, אנחנו ממש בישורת האחרונה, בואו נתאסף שנייה. לא נעשה רעש, את הקולות שלכם תשמרו לקלפי. יהיה טוב. אוקיי. אז את האורחת הבאה שלנו, שזה נחמד, לא היו כל כך הרבה נשים עד כה. אני מאוד מתכבדת להזמין. חברת הכנסת שלי יחימוביץ' היא חברת כנסת מטעם מפלגת העבודה, מכהנת כראש האופוזיציה ויושבת ראש הוועדה לביקורת המדינה, בעברה הייתה יושבת ראש מפלגת העבודה, וטרם כניסתה לפוליטיקה הייתה אשת תקשורת, עיתונאית וסופרת. אז אנחנו מתכבדים להזמין אותך. יש לנו משימה קשה, את יכולה לשבת פה. יש לנו באמת משימה קשה, כי אנחנו כבר אחרי שעה וחצי והם מחזיקים יפה. אז את השאלה הראשונה תשאל אותך מאיה, ואז... שעה וחצי, כל הכבוד, באמת. ואז אנחנו נצטרך באמת לעשות מאמץ... טוב. בבקשה, מאיה. אז השאלה הראשונה שלנו היא, במהלך השנים האחרונות ראינו באופן גורף שהאופוזיציה לא הצליחה לשמש בתור גוף המבקר את הקואליציה החזקה ביותר בכנסת ומגביל אותה. האם יש לך רעיונות כיצד לשנות את המצב הזה ולחזק את מעמד האופוזיציה? אלה שאלות מהתלמידים? כן? לא הכתבנו להם, למרות שיכולנו להכתב. לא, לא, זה רק רציתי לדעת. טוב, קודם כל, אופוזיציה זה דבר נורא נורא חשוב. הרבה פעמים יש סוג של ביטול כלפי חברי כנסת שהם לא שרים ולא בקואליציה, ויש גם מקרים מצערים שבהם אדם נבחר לכנסת, אבל אחרי שהוא לא נכנס לקואליציה, הוא לא ממונה לשר, הוא פורש מהכנסת כי לא יאה לו ולא נאה לו להיות באופוזיציה. אז לאופוזיציה בדמוקרטיה יש תפקיד מכריע, כי אם הייתה קואליציה של 120 חברי כנסת, אז לא היה נשמע בכלל קול אחר, וכל דבר הכי הזוי, הכי מופקר, הכי מטורף, היה יכול לעבור ברוב קולות, בכלל בלי בעיה. לא שזה לא קורה היום, אבל יש קרב, ויש מלחמה, ולא כל דבר עובר, ויש הרבה דברים שהיו מצליחים, שהיו אמורים להגיע, אבל סוכלו בדרך. אז זה נכון שבמסגרת הרמיסה של הדמוקרטיה, יש גם רמיסה של כל נורמות של כבוד לאופוזיציה שהיו פעם בכנסת. למשל, פעם בוועדה למינוי שופטים, היה נבחר על בסיס קבוע גם נציג של האופוזיציה. זה היה ברור שבוועדה למינוי שופטים יש גם נציג אופוזיציה. זה נרמס לחלוטין, כי זה היה נוהג ולא חוק. אז כל נוהג שאפשר לרמוס, נרמס. אבל אופוזיציה עם תושייה יכולה לסכל הרבה מאוד מזימות רשע, וגם להשמיע קול שהוא מאוד מאוד משפיע. תראו, אני באופוזיציה כבר הרבה שנים, אני חושבת שיש לי חותם מאוד עמוק, לא רק לי אבל לעוד אנשים, על השיח החברתי-כלכלי במדינת ישראל. אני נכנסתי לפוליטיקה למשל, אחרי שיום בהיר אחד, אני אגיד את זה בקצרה אבל חשוב לי לומר את זה, כשהייתי בחדשות ערוץ 2 והיה לי טור קבוע באולפן שישי, רציתי לשדר פינה על קיצוץ של 4% בקצבאות הזקנה, ולא נתנו לי לשדר אותה כי אמרו לי שזה לא סקסי ולא מעניין. ואחרי שהיא שודרה, אחרי קרב שניהלתי כל השבוע, אז אמרתי לעצמי, יכולתי להיות בכנסת ולהילחם שהקיצוץ הזה לא יעבור. אז אני מסתכלת עכשיו, יותר מעשור, עשור וקצת אחרי, והיום אני יודעת ששום ממשלה לא הייתה מעיזה בחיים שלה לקצץ 4% בקצבאות הזקנה. ויש שיח רק על העלאת הקצבאות. זה עבודה של האופוזיציה, שתבינו, זה עבודה של האופוזיציה. כי הקואליציה הייתה מקצצת עוד ועוד. או למשל עכשיו, בקדנציה שלי כיו"ר הוועדה לביקורת המדינה, הייתה כוונת זדון לעקר את מבקר המדינה מהכוח שלו, ולשלול ממנו סמכויות כדי שלא יבקר שחיתויות של הממשלה. ואת הדבר הזה אני סיכלתי כיו"ר הוועדה לביקורת המדינה. או למשל, החוק להגבלת שכר בכירים בחברות ציבוריות שמרוויחים מיליונים רבים, להקטין להם את השכר ולקבוע שהשכר שלהם לא יהיה יותר מפי 35 מהשכר של העובד הכי עני, כולל עובדי קבלן. זה הישג שלי. עכשיו, הוא נעשה מהאופוזיציה. הוא נעשה מהאופוזיציה והוא נכפה על הממשלה. אז אל תזלזלו באופוזיציה.
באופוזיציה יש הרבה לוחמים, והם עושים כמיטב יכולתם. ובלי לזלזל באופוזיציה, אני בטוח שאם הייתה או אם תהיה אפשרות, בואי נלך קדימה לבחירות, אם תהיה אפשרות, תרצי שאת והמפלגה שלך ודאי תהיו חלק מהקואליציה, חלק מהממשלה. המספרים לא מתכנסים לקואליציה שהיא הולכת רק מהמרכז שמאלה. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם מדברים על איזשהו מהפך, זה תהיה קואליציה שמשלבת מרכיבים מהשמאל ומהימין. את רואה את מפלגת העבודה יושבת בקואליציה כזאת? תראה, קודם כל ברור, אדם שהוא בפוליטיקה הוא רוצה להגיע למקסימום של עמדת ההשפעה. אני באופן אישי מאוד רוצה להיות שרת משפטים כדי לתקן את הדברים הבלתי אפשריים שקרו במערכת המשפט ואת רמיסת שלטון החוק, אבל לא בכל מחיר. גם כשהייתי יור מפלגה יכולתי לשבת בממשלת נתניהו וסרבתי. סרבתי שהמפלגה שלי תיכנס לממשלת ימין שאינה עולה בקנה אחד בכלל עם תפיסת עולמי, ושאי אפשר לממש בה, אני לא, תראו, בעולם האמיתי, אי אפשר לממש 100% מהחלומות ומהמשאלות. אפילו החוק שדיברתי עליו להגבלת שכר בכירים, הוא בסוף פשרה ולא מה שרציתי באמת. אבל יש קווים אדומים. אתה אומר, אני אצטרף לממשלה אם אני ידע שאני יכול להביא לידי ביצוע 20% מהשקפת העולם שלי. אז כמובן שבעניין הזה ישיבה בממשלה היא בוודאי רצון של כל אדם שיכול להשפיע בתוך קווים מוסריים הגיוניים. ובאשר לסוג הממשלה שתורכב אחרי הבחירות, מאוד יכול להיות שהפעם, בניגוד לבחירות הקודמות, יש סיכוי להקמת ממשלת מרכז שמאל ומפלגות ימניות מתונות. אני לא פוסלת את הרוב המכריע של המפלגות בכלל, וכמובן שאת המפלגה המתואבת עוצמה יהודית אני פוסלת מכל וכל. אני יכולה לענות על שאלות אחר כך. למה? כי הם מתואבים. כי זאת מפלגה מתואבת, גזענית, חובבת רוצחי המונים, מפלגה שצריך להתבייש בה ולהוקיע אותה, ובמקום זה אנחנו רואים ראש ממשלה עושה הכל כדי להכשיר אותה, וזה קו הגבול. למה? כי אני בת לניצולי שואה, ואני לא יכולה לשאת גזענות מקפיאת דם, ואני לא יכולה לשאת אנשים שתולים בסלון שלהם תמונה של רוצחי המונים. זה למה? ויש לי עוד הרבה סיבות טובות. שי, אני לא טועה, שמך שי, נכון? לא, אז, אבל אנחנו, הכנס הזה הוא קודם כל שיתוף פעולה שלנו ושל תלמידים, וכשיהיה זמן לשאלות, אז אנחנו נרשום. בסדר גמור. אוקיי, אנחנו נמשיך, ואם יהיה זמן, אז נוכל, אבל אם, אבל ככה אנחנו לא נוכל להמשיך. אמרת שאת פוסלת את מפלגת עוצמה. עוד לא סיימתי את התשובה. אולי אבל את רוצה להוסיף מילה לטענה, תראי, אולי את רוצה להוסיף מילה לטענה שנשמעת פה וגם נשמעת ממקומות אחרים. תודה. למה אתה נותן פרס להתפרצות אלימה בקהל? תראה את הילדים האלה יושבים, נתנו שאלות, מחכים לקבל תשובות. אנחנו ממשיכים. יש לך אדם פרוע אחד בכל האולם הזה ואתה נכנע לו. לא נכנע, אנחנו ממשיכים. כמו לעוצמה יהודית. סליחה, בבקשה. בבקשה, זה כנס עבור איתנו, סליחה. טוב, אנחנו צריכים להמשיך אבל. אנחנו ממשיכים, תודה. אז שלי, אני שאלתי אותך אם תהיה מוכנה לשבת במפלגות עם מרכז ימין. הבן אדם שהתפרץ זה אח שלי תמר בן גביר במקרה? אוקיי, הכל ברור. זה האיש שתלויה לו בסלון תמונה של ברוך גולדשטיין שטבח בחפים מפשע, וכששאלו אותו על זה הוא אמר אני רוצה לתקן, לא רק של ברוך גולדשטיין אלא גם של כהנה. זה האיש שצועק כאן בקהל. אפשר אגב לקרוא לו בוז, לא יקרה שום דבר. אוקיי, אבל אנחנו בכל זאת רוצים להמשיך. ובוז, אני בזה לך. אנחנו בכל זאת רוצים להמשיך. בזה לכם, גזענים שכמותכם. בזה לכם, בוז עמוק.
יש עוד אחים במשפחה שתשלחו אותם לאירועים אחרים? טוב, אבל אנחנו... חבורת גזענים שכמותכם. שי, אתה יכול לשבת? בכל מדינה היו מקיים אתכם מהמערכת הפוליטית. שי, אתה יכול לשבת, אנחנו מיד נגיע גם למעמדו של בגץ, שיצטרך אולי להחליט אם לפסול או לא לפסול את הריצה של עוצמה יהודית. בוא תישאר, אנחנו מיד נגיע גם לשאלה הזאת. אבל למה אתה צריך לפייס אותו? אני לא מפייס, אני רוצה שנמשיך. שלי, אני רוצה שנמשיך. בסדר, אבל זה לא שאני לא מאפשרת להמשיך. יש כאן אדם שבכוח גוזל את זכות השאלה מהמון תלמידים שיושבו והכינו שאלות, וזו הדרך, בכוח ובאלימות. אבל לא רק כוח ואלימות, אלא גם רצחנות של חפים מפשע וסגידה לגזענות. ואלה תופעות שאנחנו צריכים להקים מתוכנו בכל הכוח. עכשיו נמשיך. אמרת שרת משפטים, לדעתי זה איזשהו מהפך שעברת במהלך השנים. כשהצטרפת, הזכרת קצבאות זקנה, אני סיכרתי את הצטרפותך מקרוב, שאלנו אותך יותר מפעם אחת, האם התיק שאליו את שואפת הוא תיק האוצר, תיק הרווחה, תיק כלכלי אחר, והיום את אומרת חד משמעית, שלטון החוק נמצא במצוקה, התיק שאליו אני שואפת הוא תיק המשפטים. מתי קרה המהפך הזה? טוב, זה כבר כמה שנים. תראו, אני נכנסתי לפוליטיקה, כבר סיפרתי לכם למה. בגלל, קודם כל אני סוציאל דמוקרטית בהשקפתי ואני שוחרת שוויון בין בני אדם, ואם יש משהו שמקומם אותי זה שבמידה רבה אומרים לנו תמיד אין דבר העומד בפני הרצון ומי שרוצה מצליח. נכון, לכוח הרצון יש משקל עצום, אבל למרבה הצער גם לרגע הלידה של אדם יש משקל עצום. האם הוא נולד להורים עניים או עשירים, באיזה מקום בארץ ואפילו לאיזה מוצא, זה קובע במידה רבה את הסיכוי שלו להתפתח, ללמוד, להסתכר הרבה בעתיד. והמטרה שלי בפוליטיקה ובגללה נכנסתי זה שברגע שבן אדם בא לאוויר העולם הוא יהנה לפחות מהזדמנויות שוות. לא כל בני אדם יכולים להיות שווים בכל, ויש ערך למצוינות ולכישרון, אבל שרגע הלידה החל מ... לא הוא שיקבע את ההמשך. אבל כמו שאתה אומר ארנון, המערכה לפעמים משתנה. אני סוציאל דמוקרטית, אני נלחמת למען חלשים, אני מחוקקת חוקים למען אנשים, למען עובדים עניים, אבל היום הקרב על הדמוקרטיה ועל חופש הביטוי ועל שמירה על מוסדות שלטון החוק ועל כך שמפכ"ל משטרה או יועץ משפטי לממשלה יוכלו לעשות את עבודתם נאמנה בשביל הממלכה ולא בשביל המלך, כי אנחנו לא בשלטון מלוכני, הקרב הזה הוא הרבה יותר חשוב מכל דבר אחר. ולמה? בגלל שהיום אנחנו מתווכחים בינינו, יש אצלנו ימנים ושמאלנים וסוציאליסטים וקפיטליסטים, והוויכוח הזה הוא לגיטימי, הוא חלק מהדמוקרטיה, אבל אם לא תהיה דמוקרטיה, לא יהיה לנו איפה להתווכח. לכן הדבר החשוב ביותר כרגע זה לבסס ולבצר את הדמוקרטיה ואת הנציגים שלה שהם גם מוסדות שלטון החוק, כי יש מי שמתבלבל וחושב שרק ההצבעה בקלפי היא שקובעת. לא, כשאנחנו הולכים לקלפי ובוחרים את הנבחרים שלנו, אנחנו לא נותנים להם אישור לעבור על החוק, אנחנו לא נותנים להם אישור לעשות מה שמתחשק להם. יש להם עוד רסנים וגבולות שמציבים להם המשטרה, בתי המשפט, מבקר המדינה, כל הגופים האלה, ועליהם צריך להגן בכל הכוח, כי כמו שבלי בחירות דמוקרטיות אין דמוקרטיה, גם בלי הגופים האלה הכל כך חשובים שהיום רומסים אותם ברגל גסה, גם בלעדיהם אין דמוקרטיה. אני רואה היום את התגובה כשהוועדה של יד מבקר המדינה אוסרת על נתניהו להיעזר במימון מקרובים, ולא רק שהוא אולי בצורה לגיטימית אומר זה לא לעניין שלא נותנים לי ואני אעתור לבגץ, הוא כבר מאשים אותם בהטיה פוליטית. גם הוועדה הזאת מנסה להביא לשלטון גנץ, לפיד והשמאל. טוב, תראה, זה אבסורד. הרי אתה יודע, גם הוועדה הזאת זה אנשי מקצוע שלא, הם כבר הוגשו לוועדה הזאת, אני יודעת כי אני יו"ר הוועדה לביקורת המדינה וטיפלתי בזה בוועדה, לוועדה הזאת כבר הוגשו בקשות דומות של שלושה שרים שונים, והם גם קיבלו תשובה שלילית, וקיבלו את הדין, ולא הלכו והפכו שולחן ושרפו את המועדון. אבל יש לנו ראש ממשלה שלא מקבל את הדין, והרעיון, תחשבו מה הוא מבקש.
הוא מבקש שמיליארדרים יממנו לו את הוצאות המשפט, כשחלק מאותם מיליארדרים בכלל נחקרו בפרשות שהוא מעורב בהן, שזה פרשיות הון שלטון קלאסיות. עכשיו תשמעו, אם היה מדובר בבן אדם מאוד עני, הייתי אומרת רבק, אדם מגיע לו, סנגוריה ציבורית, לא יכול להיות שהוא לא יוכל להגן על עצמו, אבל מדובר באדם מאוד מאוד עשיר בפני עצמו, גם אם המימון המשפטי יעלה $3 מיליון, עדיין הוא יכול לעמוד בזה, והרעיון של כמה מיליארדרים שמממנים לפוליטיקאי הוצאות משפט, זה בדיוק קשרי הון שלטון. ולכן הוועדה קיבלה החלטה מאוד נכונה, היא קיבלה אותה כבר קודם, כפי שהיא קיבלה לגבי שרים אחרים, שקיבלו את הדין, אבל בגלל שהוא ערער, הם התכנסו שוב, בדקו שוב נתונים, והגיעו להחלטה שהיא כל כך הגיונית ונכונה, עד שאני לא מבינה מה יש לדבר עליה כל כך הרבה. טוב, אנחנו מתקרבים ממש לסיום, ואני רוצה לשאול שאלה. היה מעניין דווקא. כן, אז אנחנו שמחים, אנחנו נעשה את זה עוד כמה פעמים. לא יודע אם פה, אבל בכל מיני מקומות. שאלה אחרונה אישית לסיום, אם אפשר. אי אפשר לדעת מה יקרה ב-9 לאפריל, אי אפשר לדעת איזה ממשלה תקום ב-10 לאפריל, או בחודשיים שיבואו אחר כך. אם להסתכל אבל על ההיסטוריה, אפשר להניח שדבר אחד יקרה, עתידו של אבי גבאי במפלגת העבודה כנראה קצוב. האם אנחנו נראה אותך מתמודדת שוב על ראשות מפלגת העבודה? לא. קצר. תודה רבה ליושבת ראש האופוזיציה. רגע, יש לנו רגע. זו דינה קיאלי, רכזת לימודי האזרחות. מי שיש לו זכות בחירה, שחס וחלילה לא יפספס אותה וילך לקלפי. ולא משנה מה אתם מאמינים, הזכות להצביע היא לא רק זכות, אלא גם חובה להשפיע על השנים הבאות, על החיים שלכם. אז בהצלחה. תודה רבה לארנון, לחגית, לכל המכון הישראלי לדמוקרטיה. ואני כבר אתן לך.